אחר חברת מדיק שוז מתחילה לשווק נעליים המיועדות, שימו לב, לחולי סוכרת וגם לחולים במחלות כלי דם היקפיים. בפיתוח הנעליים הושקעו כ5 מיליון שקלים. הנה דיווחו של כתבנו דן ביאלסקי. חברת מדיק שוז התחילה לשווק נעלי עיסוי מפנקות לחולי סוכרת שפותחו בארץ על פי עקרונות רפלקסולוגיה. אזורים מוגברים בתוך הנעל מפעילות לחץ על נקודות מיוחדות בכף הרגל כדי להגביר את זרימת הדם. הגברת הזרימה מביאה להקלה בכאב. ממציאה הנעל, יפה גולן, אומרת כי לנעליים נרשם פטנט בארץ ובמקומות נוספים בעולם. בימים אלה מתנהל מסע ומתן עם משווקים באירופה ובארצות הברית. אנחנו ניהלנו מגעים בעולם, כן? אם זה בקוריאה, אם זה בסין, אם זה בארצות הברית, אם זה הודו. ביום ראשון שעבר יצא הקונטיינר הראשון, נתנו בלעדיות להודו. הבנתי שאולי זה הדבר שיכול לעזור לאנשים לפני שהם מקבלים פצעים ברגליים. משך השימוש המומלץ בנעליים האלה כ-30 דקות ביום, והוא משפר את זרימת הדם בכלי הדם היקפיים, ומשפר גם את תחושת ההליכה של חולי סוכרת.